ערב טוב לכולם, לומדים ספר דרך חיים קדושת אדמו"ר האמצעי קודש הקודשים שער התפילה פרק סמך וב פרק סמך וב והנה אחר כל ענן בעניין גן נעול וגל נעול חולה ולא זל מחבב חולה בסדר ארבע מדרגות הנעל עד שבזאת יבוא אל הקודש חולה בשבע מצוות דרבנן חולה. הנה יובן בסדר התפילה גם כן בחינת ארבע מדרגות שלפני ברוך שאמר עד 18. רק שנייה, אני יש גם משהו נוסף שאני צריך לעשות. הנה יובן בסדר התפילה גם כבחינת ארבע מדרגות של לפני ברוך שאמר עד 18 ולשן ארבע תיקונים דשכינתה, מיטה, שולחן, כיסא ומנורה. ויובן כל אלה על דרך הנעל בפירוש הפסוק בפרשת משפטים וכי אם קור איש את ביתו לאמה לא תצא כצאת העבדים חולה דיני שני מיני עבדים, עבד כנעני ועבד עברי. תחילה הנה יש להבין מבחינת אבן כנעני שהוא מיד בקום האדם משנתו עד ברוך שאמר מברור מברוך שאמר עד יוצר אור ובחינת עבד עברי כי ידוע שהאדם כלול מחמש מדרגות נרן חי נפש רוח נשמה חיה יחידה ובחינת נרן היינו עבד כנעני ועבד עברי והמה העברית ובחינת נפש ורוח הן שתי מיני עבדים על כן ועבד עברי הוא בחינת נשמה שבמוח היינו בחינת אמה עברייה, שעל זה אמר וכי אם קור איש זה הקדוש ברוך הוא את ביתו פרטה דמלכה, שהיא הנשמה האלוקית לאמה חולה, כמו שהתבהר לא תצא כצאת עבדים על כן, ועבד עברי בחינת נצח נפש ורוח חולה. והנה על דרך משל, העבד כנעני הגשמי ידוע שטבע העבד שאין לו רצון חשק לעבודה מצד עצמו כלל וכל מה שיעבוד רק מצד אמת האדון שלא יכירו בשבט ולולא מה זו הרי טבעו לילך בטל שלא יהיה עליו עול מלאכה לגמרי והוא נקרא פריקת עול ונכלל זה במה שאמר עבדה בהפקר עניך לפירוש טבע עבדים שההפקר פריקת עול זהו עיקר חיותו ונחת רוח שלו שיהיה בטל מכל עול ואלך אחר ברוכים הבאים ערב טוב לכולם ואלך אחר שירות ליבו לכל אשר יחפות וזהו פירוש בהפקר שהוא הכולל שני דברים פריקת עול וההתמשכות אחר שרירות ליבו בלי שום מעצור מניח ולא, אך אמת האדון שהכריחנו לעבודה, אף על פי שתחילת העבודה הכרחית מצד האימה, מכל מקום לא יבטל עבודתו ועבודתו, ועבודתו תמה בלתי ישגיח על עצמו ויצור רוחו בליבו, בעל כורחו לבלתי ילך אחר שרירות ליבו מצד אמת האדון, על כל פנים שעולה עליו להשלים עבודה בכי טוב בלי שום התרשלות כלל. וכך ההורגל מדי יום, והיא מתגבר עליו לפרקים תאוות טבעיות שלו בפריקת עול, כי הוא האדון בשבט, ויחזור לעבודתו כולה. ובזה יש כמה חילוקי מדרגות בעבדים, עד שיש עבד שטבעו טוב יותר לקבל עול לעבודה, עד שיעבוד בחשק להשלים רצון האדון שיהיה לו נחת, לא לנחת ולא יקהו בשבט כולה ויש גרועים צריכים להטלת אימה ויש שעובד על מנת ערב טוב ברוכים הבאים ויש שעובד על מנת קבל פרס ומצפה לשכר ועובד ברצון כולם נקרא עבד כנעני הנקנה לאדון בעבודתו שנחמה אליו ביותר מצד אמתו מצד שהוא קניין כספו כולה והנמשל מכל זה יובן באדם שכלול מנפש אלוקית ונפש הטבעית
לשלושה שותפים, אב ואם ממשיכים הנפש הטבעית, והשם נותן נשמה, כמו שכתוב, נשמה שנתת וכו'. הידוע פירוש אדם הוא בהמת הושיע השם כו', דנפש האלוקית מושל בנפש הטבעית, ונפש הטבעית נכנע גם הוא להתפעל בתפילה בעבודה האלוקית, ובעצם מהות הנפש הטבעית הרי זה כמו העבד כנעני, דדיבו בהפקר הניך לכנל, כך טבע הנפש הטבעית בהפקרה בפריקת עול, מה שכתוב וללך שובב בדרך ליבו רק רע כל היום, וכמו שכתוב כי יצר לב האדם רע מנעוריו רק רע ולא טוב כלל, כלל וכלל, ולבד שבעצם הוא רע הנה עיקר חיותו וכל חפצו אותנו גו בנחת רוח שלו להיות בטל מכל עול מלכות שמיים. לעשות רק משהו לבו חפץ בלתי מעצור ומונע כלל, וזהו בהפקר עני חלה. תראו שני חלה להתמשך, להתמשך אחר עצמו בחינת הפקר לכל הרהורים רעים וחטאים שאלו בליבו, ימשיך עצמו לזה ומקור זה אינו רק פריקת עול לבד כדוע דפריקת עול מקור כל תאווה רעה. וכמו שכתוב לאל שזהו מה שכתוב, אבילים מדרך פישם שזהו פריקת עול, ואחר כך מבונתם יטענו שזהו כמטמיע. ואם לא היה אביל להסיר ממנו עול מלכות שמיים, לא היה בעל לאבון להיות צריך להתענות כולה. ואף על פי שבשעת התפילה ודאי לבבו הטבעי, גם הוא נכנע לעבודה אלוקית, וכמו שכתוב, בכל לבבך בשני דבריך, ואיך היצר הרע יהוב, אלא שנתפעל גם הוא ועובד אלוקים באמת, רק שאין זה בצד טבעו העצמי שאין לו רצון וחשק בזה כלל כנל, בעבד גשמי לאדון שכל עבודתו בעל כורחו, רק מצד דמת האדון חולה גם כאן, מצד דמה אלוקית שהוא בחינת הערד הנפשקית בהמה על בחינת יחידה, שבנפט הטבעית לבד שזה מה שכתוב, כי יקחה איש, וכי יקה איש את עבדו בשבט, חולה די מבחינת מקיף. מה שמתעורר, האדם בהמה פתאום נפל פתאום בלבו הקשה, הרהורי תשובה בתעוררות פחד, אלוקים ממש. שיראה לנפשו שלא ידח בשאול תחתיות והתגרש מאופני מלך כולה, וזהו מבלי שכין בליבו התעוררות פחד אלוקים, זה רק שבא לו בלב מלמעלה, בחינת העלם על אור חיי נפשו הטבעית, שזהו נקרא שבד, בחינת הקעת אור המקיף, כמו עם התקעת שבט האדון בעבד גשמי, והוא הסיבה להכנעת לב הטבעי ותפילה לעבוד עבודת האלוקים, גם בשכל ומידות שבא שערי, השכיל במוחו הגשמי בהשכלה האלוקית ביחודה אלאה ויחודת התאה, ויכנס בליבו הגשמי להתפעל גם הוא כולה. אך אין זה רק בדרך עבודה שאינה עצמית כלל, רק כמו העבד שמצד האמה, על כל פנים יעבוד בתמימות, בכי טוב הצריך בכלי שכולו, בכלי שכלו וליבו להשלים טוב העבודה, שיהיה לרצון לפני האדון חולה. אבל עצם הנפש הטבעית כל היום להיפוך כנל, אלא ששבט בערת המקיף יכריח אותו גם כל היום להיות סור מרע בפועל ממש, ולעשות טוב חולה ולא מצד עצמו כלל וכלל חולה ודן. ושורש הדברים הוא שנפש האלוקית יש בה כוחות פרטיים שנקראים נרן חי ובחינת נפש שבה ובחינת הביטול בעצם לעין האלוקי בעשייה לבד, בפועל ממש כולה. בחינת רוח שבה היינו התפעלות המידות, אהבה ואירה, הנשמה שבה במוחין והשגה אלוקית, עד חיה היחידה שהוא שני מיני רצון, תענוג כולה. והנה בנפש הטבעית יוכל לבוא בהתלבשות מכל חמש מדרגות דנרן חי, להיות בחינת נרן האלוקית, מתלחד במוח ולב הטבעי להפוך כל ליבו רק לאלוקות בזה, ובכל לבבך גם ביצר הרע יש אהבה אלוקית ממש. אבל כאשר לא יאיר אור אלוקית לנפש אלוקית בנפש הטבעית, רק בבחינת נפש ובחינת המעשה לבד כנל, אז אין בנפש הטבעית רק בחינת הכפייה במעשה להיות צור מרע בפועל ממש, והכרח נגד רצונו
הטבעי גם כל היום בלכתוב בשוק, כולי יכריכנו לסור מרע ואשר יפול ברע, כי אין פחד אלוקים לנגד עיניו כשאין עליו הערת המקיף, שנקרא שבט, כי הוא גם בהתלבשות לנפש אלוקים מבחינת נפש, מנת עשייה לא יעיל רק בעת התפילה לבד, וגם זה אינו רק על דעקת השבט, נקרא אור מקיף, עניין המקיף הזה יובן כמו שמצינו בקין, שנאמר ביסם השם לקין אות, לבלתי יקות אותו כל מוצא חול לרשים וקדישה שבורפים החיצוניים ממנו, ולא יקו כך בשבט זה, ובחינת רושם קדוש שפועל בעלי בנפש הטבעית, תראו תשובה ופחד אלוקים כנ"ל, שלא יחטא בפועל ממש ומקיף זה בבחינת מקיף די יחידה לנפש האלוקית, או מבחינת חוכמה שבה שמקל העבד כנעני זהו הנפש הטבעית בחינת יחידה שבה, ולפעול בליבו עירו תשובה ומזה נשמר מכל רע ומזיק חולה. לפי זה בחינת נפש די אלוקית לנפש, נפש לנפש האלוקית בא בנפש הטבעית בגילוי כנעת בחינת מקיף, נפש אלוקית בא לקות בשבט בחינת חיה יחידה, לנפש הטבעית, אבל אין הרן חי לנפש האלוקית בא בגילוי רק בחינת נפש לבד, ויכול להיות שיחטא ויחזור וישוב מצד הקעת השבט, וחוזר וחוטא וחוזר וישוב כולי, וזהו שאמר, רשעים מלאים חרטות חוטא ומתחרט מצד הקעת השבט, ומערער בתשובה וחוזר וחוטא בהסתלקות השבט כולי. על כן אמר מלאים חרטות, ואם כל זה אמרו, הכל בעשרה שכינתא שריעא, אף על פי שאין עשרה רשעים, מבחינת אלה בצלם נפשם האלוקית, כולם צדיקים ומתחרטים גם בנפש הטבעית, כבתם אמת, ומה שחוטאים אנו בגילוי דנרן דנפש טבעית, שמקליפת נוגה, אבל מבחינת מקיף שלהם, שכינה, שריעא ממש, ודי למבין. ונמצא דשני המאמרים עניין וטעם אחד דמלאים חרטות מכת השבט, היינו הטעם דהכל הסערה חולה ודי למביא. טוב, עד כאן הפרק, ועכשיו אם ירצה השם ובעזרת השם, נשתדל ללמוד וללמד, לשמור ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה, נשתדל להבין את זה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שלכם נפרד. טוב, אז למדנו שיש ארבע דרגות בעליית המלכות, ביתי, אחותי, כלתי, אמי, והדרגה שלמעלה מזה זה הבינה יתרה שבאישה. עכשיו, מה יעשה אדמור האמצעי פה? אדמור האמצעי ייקח את כל מה שלמדנו, ועכשיו הוא יחבר את זה לתפילה. עכשיו הוא יחבר את זה לתפילה. והנה, אחר כל הנעל בעניין גן, נעול גן, זה הגן של גן עדל, גל נעול, זה עולם הבא. ולא זז מחבבה, ולבסדר ארבע מדרגות הנעל שלמדנו, מי שלא זוכר יכול להסתכל בשיעור של אתמול, עד שבזאת יבוא אל הקודש, ולבשבע מצוות דרבנן, אז למדנו ששבע מצוות דרבנן הם מגיעים יותר גבוה מהמצוות תעשה דאורייתא, והמצוות לא תעשה, כדי לשמור על המלכות, ולכן הם משלימים את התרייג לכתר ולתרח עמודי אור. הנה יובן בסדר התפילה גם כן מבחינת ארבע מדרגות,
רק רגע. בסדר. אז כמו שיש את כל הדרגות האלה בנשמה, בעולמות, בספירות, אז עכשיו נראה שיש את זה גם כן בתפילה. כשבתפילה זה קשור לפרשת שופטים, ששם יש לנו עבד כנעני, עבד עברי, ואמה כנענית ואמה עברייה. זה ארבע דרגות. הנה, יובן בסדר התפילה, גם כבחינת ארבע מדרגות, שמלפני ברוך שאמר עד 18, שאין ארבע תיקונים דשכינתה, אז הארבע תיקונים זה מה שהכינה שולמית לאלישע הנביא. מה הכינה לו? מיטה, שולחן, כיסא ומנורה. ויובן כל אלה על ידי חנל בפירוש הפסוק בפרשת משפטים, וכי אם קור איש את ביתו לאמה, לא תצא כצאת העבדים. עכשיו, על מה מדובר פה? על מה מדובר פה? אז מדובר פה ככה, שימו לב. והנה, יש שני מיני עבדים. עבד כנעני, ועבד עברי. עבד כנעני לא יצא לעולם. ועבד כנעני ניחלה בהפקרה. ותחילה, הנה יש להבין בחינת עבד כנעני ועבד עברי. אז עכשיו האדמו"ר אמצעי קודש הקודשים יסביר לנו מה זה בעבודת השם בנפש שלנו, מה זה עבד כנעני ומה זה עבד עברי בנפש שלנו. ותחילה, הנה יש להבין בחינת עבד כנעני שהוא מיד בקום האדם משנתו עד ברוך שמה. זאת אומרת, מהרגע שקמת בבוקר, עד שאתה מתפלל ברוך שאמר, הבחינה שלך בנפש זה עבד כנעני. עוד הפעם, מהרגע שאתה קם ואומר מודה אני לפניך, עד שאתה אומר ברוך שאמר בתפילה, הזמן הזה זה בחינת עבד כנעני. ומי ברוך שאמר, שזה בפסוקי דזימרא, עד יוצר אור, עד הברכה הראשונה שבתפילה, זה בחינת, הוא בחינת עבד עברי. כי ידוע דאדם כלול מחמש מדרגות, וזה אתם יודעים כבר בעל פה, מי הם החמש מדרגות? נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. ובחינת שלוש הבחינות הנמוכות יותר שהם נפש רוח נשמה היינו עבד כנעני ועבד עברי ועמה עברייה. אז בואו נראה איך זה הולך פה. נפש מה זה יהיה? נפש שווה עבד כנעני. רוח מה זה יהיה? רוח שווה עבד עברי. ועמה העברי, מה יהיה נשמה? עמה העברייה. אלה הם שלושת הבחינות, אלה הם שלושת הבחינות בנפש. ובחינת נפש ורוח הן שני מיני עבדים. עבד כנעני שזה נפש,
ועבד עברי שזה הרוח, ובחינת נשמה שבמוח, היינו בחינת המה עברייה. אז המה עברייה זה הנשמה שהיא יותר גבוהה מהנפש והרוח. הנפש היא עבד כנעני, והרוח זה עבד עברי. האם עד כאן כולם הבינו? עכשיו, שהסוגריים, יפה, שעל זה אמר, וכי ימכור איש, מי זה האיש שמוכר את, את ביתו? איש זה הקדוש ברוך הוא, ומי זה ביתו? הנשמה. אז למה זה ימכור? היא צריכה להיכנס לתוך התאוות, לתוך הגוף, לתוך הנפש הבהמית. כן זה ימכור, כי ביתו ברתה דמלכה, בת של המלך. מי זאת היא האמה העברייה? אז מי אמרנו שזה האמה העברייה? שהיא, מה היא האמה העברייה? מה היא בנרן חי? מה היא האמה העברייה? מה היא האמה העברייה? הנשמה האלוקית, כל הכבוד. ואז הקדוש ברוך הוא מוכר את הנשמה האלוקית לאמה. למה? כי יורדת מיגרא רמא לבירא מיקתא. בשביל מה? בשביל מה יורדת הנשמה מבירא מיגרא רמא לבירא מיקתא? למה? בשביל איזה מילה? איזה מילה? בשביל מה כל הירידה העצומה הזאת? כל הכבוד. בשביל התוספת, היום אתם מקבלים 100. בשביל התוספת, למה תוספת? כי על ידי העבודה פה בעולם הזה של הנשמה עם הגוף, מגיעים לאורות הרבה יותר גבוהים מאיפה שהיא התחילה. אז כל העבודה הזאת וכל הירידה הזאת של מבירה, מאיגרא רמא לבירה מיקתא, זה בשביל התוספת, שהיא הנשמה אלוקית לאמה, חולה, כמו שהתבהר, לא תצא כצאת העבדים. מי הם העבדים? עבד כנעני שזה הנפש, ועבד עברי שזה הרוח, בחינת נפש ורוח חולה. עכשיו יוסבר מה הטבע של הנפש הבהמית, שזה עבד כנעני, וכל אחד לבחון בעצמו אם הוא נוגע בדברים האלה או לא. והנה על דרך משל העבד כנעני הגשמי, עכשיו מסביר האדמו"ר האמצעי קודש הקודשים, מה זה עבד כנעני, וכל אחד יבדוק בנפש שלו אם יש לו את הדבר הזה. אז עבד כנעני ידוע שטבע העבד שאין לו רצון וחשק לעבודה מצד עצמו. כל פעם שיש לו עבד כנעני, הגמרא אומרת עליו, ניחלה בהפקרה, שנוח לו בהפקר. אם האדון לא נמצא, אז הוא יושב לו מתחת לעץ התאנה או התפוח, ונהנה לו מן הצל, נהנה לו מן הצל, ואוכל לו תפוחים. אין לו חשק לעבודה מצד עצמו, כלל. אבל אם האדון נמצא שם, וכל מה שיעבוד רק מצד אימת האדון, שלא יקיעו בשבט. זאת אומרת, אם האדון נמצא, אז הוא עובד. למה? כי אם הוא יתעצל, אז הוא יקבל עם השוט. הוא לא רוצה לקבל עם השוט. ולולא מה זו מהשוט בשבט,
הרי טיבו ללך בטל, שלא יהיה עליו עול מלאכה לגמרי, והוא הנקרא פריקת עול. צריכים להיזהר מזה מאוד מאוד בעבודת השם, פריקת עול. ונכלל זה במה שאמר, עבדה בהפקרה, נחלה עבד בהפקרות, נוח לו. פירוש טבע עבדים שההפקר, פריקת עול, זהו עיקר חיותו. זאת אומרת, כל פעם שהאדון לא נמצא, אז הוא הולך לנוח. כל פעם שהאדון לא נמצא, הוא הולך לנוח. ונחת רוח שלו, שיהיה בטל מכל עול, וילך אחר שרירות ליבו, לכל אשר יחפוץ. עכשיו, מה עיקר העבודה שלנו בדור הזה שאין לנו בית המקדש ואנחנו נשמות קטנות? מה עיקר העבודה שלנו בדור הזה שאנחנו נשמות קטנות? מי יגיד לי מה עיקר העבודה שלנו? שלוש מילים. קבלת מלכות שמיים. זה העבודה שלנו. קבלת ונשמה. עול מלכות שמיים. רק מהסוף להתחלה. עול מלכות שמיים. זה העבודה שלנו. על זה באנו. ואסור לנו להיות עבד כנעני שחפץ בהפקרה ועושה פריקת עול. חס ושלום. וגם זה מתאים אם מישהו, אם הבעל, אשתו עשתה איזה משהו ועכשיו הוא מתחיל לריב איתה, אז אמרנו שזה שור שנגח את הפרה, אז השור זה פר, נכון? ראשי כתבות של פר זה פריקת עול. וילך אחר שליבות ליבו לכל אשר יחפוץ, וזהו פירוש בהפקרה. מה זה הפקרה? שהוא נהנה מהעולם הזה, שהוא כולל שני דברים. עכשיו תראו שפה זה לא רק פריקת עול, יש אפילו יותר גרוע מפריקת עול, שהוא הכולל שני דברים, פריקת עול והתמשכות אחרי שרירות ליבו, בלי שום מעצור ומונע, ואת זה רואים בבירור. כן, יפה. את זה רואים בבירור, שמי שעושה פריקת עול, אז ממילא הוא אחרי זה עושה, הולך אחרי שרירות ליבו. נכון או לא? מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? מי שעושה, אני חוזר על זה, מי שעושה פריקת עול מלכות שמיים, אחרי זה הוא הולך אחרי שרירות ליבו, בלי שום מעצור ומונע. זה דבר פשוט. מה אומר לנו אברהם אבינו דווקא בפרשה שבדיוק השבת קראנו? מה הוא אומר? אם אין יראת אלוקים במקום הזה, כמעט והרגוני. אז זה בדיוק הנקודה. למה אנשים אומרים, לא, תורה היא לא משמיים, והקדוש ברוך הוא עזב את העולם? למה הם אומרים את זה? מה הסיבה שהם אומרים את כל הדברים האלה? הסתכלות, מה שסימנו, מה הם רוצים, הנה כתבתם יפה, עושה מה שהוא רוצה. התמשכות אחרי שרירות ליבו בלי שום מעצור ומונע. נו, אז מה קורה? זה שתי דרגות בפריקת עול. זה שתי דרגות בפריקת עול. קודם כל פריקת עול, ואחרי זה ההתמשכות אחרי... נכון.
ההתמשכות אחרי שרירות ליבו בלי שום מעצור ומונע. כולה. החמת האדון שהכיחנו לעבודה, אף על פי שתחילת העבודה הכרחית מצד האימה, מכל מקום לא יבטל עבודתו בעבודתו תמה, בלתי ישגיח על עצמו, רגע, לא יבטל עבודתו. זאת אומרת, מה מחזיר אותו לתלם? מה מחזיר אותו לתלם? אימת האדון מהשוט, מהשבט, שבט זה שוט. זאת אומרת שהאדם חוטף סטירה, או שהוא חוטף על ימין ועל שמאל, זה מחזיר אותו לתלם. זאת אומרת, מה שקורה דינים, אז רואים שיש להם קצת בחינה טובה. מה הבחינה הטובה שלהם? הבחינה הטובה שלהם שמחזירים את האדם לתלם, אימת האדון, איזה אדון? אדון קול, שהכריחנו לעבודה, אף על פי שתחילת העבודה הכרחית מצד האימה, מכל מקום לא יבטל עבודתו, ברגע שהוא התחיל כבר לעבוד, הוא לא מבטל את העבודה שלו, למה? כי הוא מפחד שיקו אותו, ועבודתו תמה בלי להשגיח על עצמו ויצור חו בליבו בעל כוחו, לבלתי ילך אחר שרירות ליבו מצד אימת האדון. אז למה הוא עובד את האדון? כן, מצד היראה, מצד אימת האדון, מצד הפחד מהעונשים. האם את כאן? האם את כאן? כולם הבינו. על כל פנים, שהוא לא עליו, העול שלו עליו להשלים העבודה בכי טוב, ובלי שום התרשלות. אז העבודה שלנו בדור הזה, שאנחנו נשמות קטנות, ואין לנו השגות גדולות כמו שהיה בבית המקדש בגילוי, אז העבודה שלנו היא קבלת עול. האם עד כאן כולם הבינו? שהוא לא עליו להשלים עבודה בחיתו בלי שום התרשלות כלל. וככה הורגל מדי יום, ואם יגבר עליו לפרקים תאוות טבעיות שלו בפריקת עול, יקהו האדון בשבט ויחזור לעבודתו. האם מכירים את זה מהחיים? שאנחנו קצת פורקים עול, חוטפים איזה בומבה קטנה או גדולה, וחוזרים לקבל עול מלכות שמיים, מכירים את זה מהחיים? ובזה יש כמה חילוקי מדרגות בעבדים. אז כמובן שלא כולם אותו דרגה בקבלת עול ובפריקת עול, חד שלום. עד שיש עבד שטבעו טוב יותר לקבל עול לעבודה, עד שיעבוד בחשק להשלים רצון האדון, שיהיה לו לנחת ולא יקהו בשבט, ויש גרועים שצריכים להטלת אימה, ויש עובד על מנת לקבל פרס, ומצפה לשכר, ועובד ברצון. אז יש פה כל מיני, וכולם נקרא עבד כנעני. יש פה כל מיני מדרגות של עבד בקבלת עול. אחד, שיש לו טבע טוב, והוא מקבל עול העבודה, הוא מקבל את העבודה ועובד את זה. ואפילו הוא עובד בחשק להשלים רצון האדון, כדי שיהיה לו נחת לאדון. ועוד אחד, ולא יקהו.
ויש יותר גרועים שצריכים הטלת אימה, ויש כאלה שאם לא יהיה עליהם אימה של האדון, אז הם לא יעבדו. ויש עובד על מנת לקבל פרס ומצפה לשכר, ועובד ברצון. למה עובד ברצון? הוא מחכה לשכר. אז לגבי העגל, לגבי העבד קנני הגרוע, נספר בזה מילתא דבדיחותא. פעם סיפרת לכם את זה, אבל יש פה הרבה חדשים, אז רק בשבילם שווה לספר עוד דבר. היו שני אחים קבלנים, ואח אחד היה מנומס דרך ארץ, הוא ניגש לפועל הערבי ואומר לו, קח בבקשה את השק מלט הזה לקומה שלישית, והבניין שהוא בונים. הוא בא אחרי שעתיים, השק על מקומו, לא, הוא לא לקח את זה. אז הוא אומר לו, קח בבקשה, הוא קורא לערבי, הוא אומר לו, קח בבקשה את השק הזה למעלה. טוב, אחרי שעתיים הוא בא, עסק באותו מקום, הוא הפועל לא לקח אותו. פעם השלישית הוא אומר לו, הוא לא לוקח אותו, הוא קורא לאח שלו. הוא אומר לו, תראה, שלוש פעמים ביקשתי ממנו יעשה בדרך ארץ, קח בבקשה את עסק למעלה, הוא לא לקח. אז האח שלו קורא לפועל, אומר לו, מוחמד, תעל און. הפועל בא, תן לו תירה על הפנים, קח את השק מיד לקומה שלישית, הפועל לוקח את השק, עולה. כשהוא יורד, האח שדיבר איתו יפה, אומר לו, אני ביקשתי ממך יפה שלוש פעמים, ולא לקחת את השק למעלה. האח שלי נתן לך סתירה, לקחת את זה מיד, מה העניין? אז הוא אומר לו, אתה לא יודע להסביר. אז כל השלושה האלו הם עבד עברי, גם זה שיש לו חשק לעבוד ולהשלים לה... ברוכים הבאים וערב טוב לכולם ואשריכם ישראל, וכמובן השיעור שלנו לומדים כי השם ציווה על מנת שהשיעור ילך לטובת החזרה של השבועים, בריאים ושלמים בנפשם גופם וממונם לביתם לשלום, גם הפצועים יבריאו ויחזרו, וכל החיילים. אז מי הם שלושת העבדים? אחד שבן כנעני שיש לו רצון לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, ולא יקהו, ויש יותר גרוע, צריכים להפיל עליו אימה, ויש אחד שעובד על מנת לקבל פרס, וכולם נקרא עבד כנעני, נקרא לאדון בעבודתו שנכנע אליו ביותר, מצד אמתו, מצד שהוא קניין כספו, והוא קנה אותו, הוא שילם עליו. והנמשל מכל זה יובן, אז כל זה היה בעבד כנעני בפועל, וכל זה יש, כל הדרגות האלה יש גם בנפש שלנו. והנמשל מכל זה יובן באדם כלול מנפש אלוקית ונפש הטבעית, סוגריים, שלושה שותפים, אבא ממשיכים הנפש הטבעית, אז האבא והאמא ממשיכים את הנפש הטבעית, והשם נותן נשמה, כמו שכתוב, נשמה שנתת בי, תאורייך וכו'. וכידוע, פירוש אדם ובהמה תושיע השם, זה נפש אלוקית מושל בנפש הטבעית. ונפש הטבעית נכנע גם הוא להתפעל בתפילה בעבודה אלוקית. מתי הנפש האלוקית מושלת? שהנפש האלוקית ממשיכה מספירת החוכמה. כשהנפש האלוקית ממשיכה מספירת החוכמה, אז היא מושלת, וכשצריך להיות בביטול, ואנחנו נזכיר פה משהו שאמרנו אתמול, אבל להיות ויש פה חדשים, אז לא,
יש פה חדשים, אז לא שמעו את זה. אם מישהו יגיד לך, אתה אפס, אתה אפס, או את אפס, תיפגע או לא? אם אתה נפגע, אז אתה לא, בביטול. אז איך אדם יודע כמה ביטול יש לו, לפי כמה אפס שהוא? אפס זולתו. אין עוד מלבדו. אפס זולתו. אנחנו אפס זולתו. שם מלך, אפס זולתו. אז אם אתה יודע שאתה אפס המוחלט, אז מה יש לך להתרגש? מה יש לך להתרגש? מה יש לך להתרגש? יפה, כל הכבוד. אחד ועוד אחד שווה אחד. אפס זולתו. אפס. אפס זולתו. אז אדם צריך להבין שכל מה שיש לו בחיים זה הכל של הקדוש ברוך הוא. יש משהו שהוא שלך? יש משהו שהקדוש ברוך הוא חייב לך? יש מישהו שהקדוש ברוך הוא חייב לו? הכל מתנת חינם. הכל מתנת חינם. יש פסוק שאומר, הכל שלך ומידך נתנו לך. הכל של הקדוש ברוך הוא, ומידו של הקדוש ברוך הוא אנחנו נותנים לו, הכל של הקדוש ברוך הוא. יש פה מישהו שמשהו שלו? וכנהוג בשיעורנו, אפילו החור שבגרב לא שלך. החור שבגרב לא שלך. מה הוכחה? שאחרי אריכות ימים ושנים, כשאדם הולך לעולם האמת, הוא אפילו את החור שבגרב לא לוקח איתו. יש משהו ששלך? הכל שלך ומידך נתנו לך. אז אם אדם אומר לך אפס, אז אתה אסור לך להתרגש, אתה צריך... טיפרנו לכם מרבי מנחם מנדל פוטרפס, שפעם הוא ישב באיזו התוועדות, ומישהו אמר לו, אתה ככה, נכון, צריכים להיות בשמחה אדירה. אז המישהו הזה אמר לו, אתה ככה, אתה ככה, אתה ככה, והוא לא נפגע. אז הוא התפלא שהוא לא נפגע. הוא אומר לו, איך לא נפגעת? הוא אומר לו, מה זאת אומרת? אמרת לי את האמת. אמרת לי את האמת. אמרת לי את האמת, מה יש לי להיפגע? שרחם ישראל. אז בוא נראה. נגיד את, מישהו אומר לי, יש לך גאווה. אז אני אתרגש מזה? מה אתם אומרים? מישהו יגיד לי, יש לך גאווה. אני אתרגש מזה? למה אני לא אתרגש? כי לכל אחד יש גאווה. זה א'. האם יש פה מישהו שהקדוש ברוך הוא לא נתן לו מתנה של גאווה? האם מישהו פה בשיעור או בעולם יש לו פטור מגאווה? אפילו הבעל שם טוב הקדוש ברגע האחרון של ימיו אמר אל תביאני רגל גאווה, ראשי תיבות אתרוג. אז כל אחד יש לו גאווה. אז כל הנקודה היא מישהו אומר יש לך גאווה, נכון? אתה צודק 100%. תברך, אם מישהו יגיד לי יש לך גאווה, אני אגיד לו, נכון, אתה צודק, תברך אותי שאני אצליח להתגבר עליה. צודק 100%. צודק 100%. יש גאווה, תברך אותי שאני אוכל להתגבר עליה. אוי ובוי, אמרת לי שיש לי גאווה, ואז מתחילים איזה ריב. מי רב? הגאווה שלו עם הגאווה שלו. אחד אומר לך, יש לך גאווה, ואתה מתעצבן, כן, שמינית שבשמינית.
שמיינה שבשמיינה. אז אחד אומר לשני, יש לך גאווה. אז הגאווה שלו מתחילה לריב עם הגאווה שלו. וכבר דיברנו מזה אתמול, שפעם היו, היות ויש פה חדשים, אז אנחנו חוזרים על זה, פעם היה קרפה לך, הקרפל לך. היה בייגל לך, הבייגל לך. ומה עוד אמרנו? בייגל לך, קרפה לך, ו... כן, היום זה ביס לי וכיף לי ועוד כל מיני זה, ופתאום נודע לי שיש משהו הכי גרוע מהכל. מה אמרנו שזה משהו הכי גרוע מהכל? איזה עכשיו עשו איזה, לא יודע מה שזה, שוקולד, מה שזה, לא יודע מה שזה, בפלה, לא יודע מה שזה. מה, איזה שם נתנו לו לדבר הכי גרוע מהכל, בשמות הכוונה? אגו, נתנו לו אגו. מביס לי וכיף לי, זה הביס לי שלי והכיף לי שלי, אבל יכול להיות שיתנו, הילד ייתן איזה עיגול אחד לשני, אבל אגו זה הכל שלי. אגו זה הכל שלי. והמשנה אומרת שזה נקרא רשע. שלי שלי ושלך שלי. זה אגו. מה זה האגו הזה? זה ופלה? מה זה? זה שוקולד? מה זה? מה זה האגו הזה? מה זה אגו? ישו. אגו, האגו שלי. זה הכל שלי. הכל, כל העולם שלי. עכשיו, זה אומר לנו אדמור האמצעי, לבסה. אז אומר לנו, אדמור האמצעי קודש הקודשים, שאיך הנפש האלוקית מושלת בנפש הטבעית, והנפש הטבעית נכנעת בתפילה בעבודה האלוקית. אם ככה, תבינו איך אנחנו צריכים להתפלל. אנחנו צריכים להתפלל ולהתפעל בתפילה באופן כזה שהנפש הטבעית תיכנע. אנחנו מתפללים באופן כזה? ובעצם מהות הנפש הטבעית הרי זה כמו העבד הכנעני, דטיבו בהפקר הנחל, לשנוח לו בהפקר, ואז באים לתפילה ועושים תחרות מי גומר ראשון. כן, במקום שזה יהיה התבוננות בתפילה, וככה לכפות את הנפש הבהמית. אנחנו משתדלים כל בוקר לעשות מניין רגוע, לא תחרות. אז אנשים צוחקים עליי על הדבר הזה. מה אתה כל פעם? מארגן מניין פה ופה ופה. לפעמים לוקח לי שעה עד שאני מצליח לארגן את המניין הזה. אך טבע, כך טבע נפש הטבעית בהפקרה. דפקרה בפריקת עול, אוי ואבוי. מה אמרנו שפריקת עול מוביל אחרי זה? פריקת עול זה ההתחלה, ואחרי זה, מה זה? שרירות ליבו, זה תמיד הולך יחד. אדם מתחיל פריקת עול, ואחרי זה זה עובר לשרירות ליבו. והנה תראו שזה בדיוק מה שקודשת אדמור אמצעי קודש הקודשים כותב, שימו לב. מתחיל בפריקת עול, בפריקת עול מלכות שמיים, ואז מה? וללך שובה בדרך ליבו רק כל היום. זאת אומרת, כל אלה
שפורקים עול מלכות שמיים ועושים מה שהם רוצים, כל זה למה? תורה היא לא משמיים, הם אומרים, והקדוש ברוך הוא עזב את העולם. כל זה למה? כדי להילך שובב בדרך ליבו, כדי לאפשר לעשות מה שהוא רוצה, ולזה קוראים ללך שובב בדרך ליבו, פריקת עול, קוראים לזה חוזר בשאלה. הפקרות. נו, מה אתם אומרים? בינגו או לא בינגו? וככה זה בכל דבר, ככה זה בכל דבר בחיים שלנו. כשאדם רוצה לחיות איך שהוא מחליט שצריך לחיות, אז קוראים לזה פריקת עול, ואז זה מוביל אותו להפקרות, ללך שובב בדרך ליבו רק כל היום. וכל זה בשביל להשלים את התאוות שלו. זאת אומרת, מי שולט עליו? הנפש הבהמית, וזה יכול להיות לאו דווקא קליפת נוגה, שזה צוד טוב ורע, זה יכול להיות גם שלוש קליפות הטמעות. למשל, למשל שחיים בדרך של בלי להיות נשואים על פי תורה, אז ודאי שזה שלוש קליפות הטמעות. אין כזה מציאות שאין ברירה. אין כזה מציאות שאין ברירה. אין כזאת מציאות. ודאי שהיצר משקר אותה. אין כזאת מציאות של אין ברירה. אין כזאת. בואו ניתן לכם דוגמה. ניתן דוגמה, תמיד אני הולך לדוגמה הכי קיצונית, זה אושוויץ. מה היה באושוויץ? מי שהרי לא היה שם אוכל כשר באושוויץ, היו דברים בודדים שהיו קשרים, כמו תפחי אדמה, יותר נכון קליפות של תפחי אדמה. אז גדולי הצדיקים שהיו שם לא אכלו אף פעם טרף באושוויץ. למשל, אדמור מצאנז באושוויץ אף פעם לא אכל טרף. אבל מי שלא היה... כן, אין דבר שעומד בפני התשובה, אבל את הנושא הזה נלמד בתניה, כתוב בתניה. אבל מי שלא היה בדרגות האלה של צדיקים, אז אם הוא אכל את המאכלות האסורות שנתנו באושוויץ, הוא עשה מצווה עבירה, אוכל מאכלות אסורות באושוויץ, עושה מצווה או עבירה, נכון, אז מה זה? זה מצווה, זה מצווה. בכל מאכלות אסורות באושוויץ זה מצווה. אז קולטים מה שאנחנו מסבירים פה? קולטים מה שאנחנו מסבירים פה? אבל... למה לא מבינים? אדם אסור לו לאבד את עצמו. ויש מצווה, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אז אין דרך לחיות שם באושוויץ בלי לאכול לא כשר. חוץ מהצדיקים הגדולים. הקדוש ברוך הוא עשה להם ניסי ניסים. אז לא שהוא הביא להם מעדני עולם, אבל פתאום הביאו להם איזה חתכת לחם, או איזה חתכת תפוח אדמה שהחייה אותם. אז ברגע שאדם אכל מאכלות אסורות באושוויץ, את הכיפונת שהחייתה אותו, הוא מקיים מצווה.
המצווה היא של ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה. אבל בדור שלנו, שאנחנו חיים באופן כזה שכן יכולים לקיים את המצוות, ורק מצוות נדירות צריכים לעשות אותם למעלה במסירות נפש, אז תן דוגמה, למשל, זוג שחיים ביחד, ואוהבים אחד את השני, אז למה לחיות באיסור כשאפשר לחיות בהתאם? ויכולים להתחתן. יכולים לשמור, כשמתחתנים, שומרים טהרת המשפחה. אז למה לחיות באיסור כשיכולים לחיות בהתאם? או כהן וגרושה, נכון? אני מכיר כאלה. מכיר כאלה. זה פלא. זה פלא. למה זה פלא? כי זה הניסיון. זה פלא שיש הרבה כאלה. למה? כי זה הניסיון. פה זה הניסיון. לא אין ברירה. לא אין ברירה. חס ושלום. צריכים לשמור על ה... צריכים לשמור על ה... על התורה, ועד יש ברירה. כן או לא? הקדוש ברוך הוא שם את הכהן בניסיון. מכיר הרבה כאלה. מכיר אפילו אחד שהוא חי עם גיורת. אז הוא אומר, ויתרתי על הכהונה. מה זה ויתרת על הכהונה? הקדוש ברוך הוא כתב בתורה שאסור להתחתן לכהן עם גיורת. מה לעשות? ככה השם כתב. אסור לכהן לחיות עם גרושה, מה לעשות? כך, אין, זה ההלכה. כמו שאסור לאכול חזיר, ככה אסור לחיות לכהן עם גרושה. ודווקא את הכהן, הקדוש ברוך הוא שם בניסיון של גרושה, אני מכיר המון כאלה. זה הניסיון, זה בדיוק הניסיון. אז יכולים לעמוד בניסיון או לא? לאו דווקא נורא עלילה. קדוש, לאו דווקא נורא עלילה. לאו דווקא. קדוש ברוך הוא שם את הבן אדם בניסיון, ואם הוא יעמוד בניסיון, אז הוא יביא לו אחרי זה את מה שמותר לו, והוא יחיה טוב. אבל העיקר הוא העמידה בניסיון זה עול מלכות שמיים. העמידה בניסיון זה עול מלכות שמיים. וכמו שכתוב, כי יצר לב האדם רע. נכון? לא עומדים בניסיון בשביל פרס. עומדים בניסיון כי ככה השם ציווה, נקודה. נכון? מה עשה שכך ציווה אני בורי, נכון? נכון, כל הכבוד. אשריכם, אשריכם. כל הכבוד. עכשיו, כי יצר לב האדם רע מנעוריו, רק רע ולא טוב כלל וכלל. אז יצר לב האדם רע מנעוריו. אז אם הוא יצר הרע, הוא רע מנעוריו. טוב, כולנו, חס ושלום. אז כולם יגנבו, כולם ירצחו, כולם יאנסו, כי לצבר יצר לב האדם רע מנעוריו. לא. יש חלק אחר חוץ מ... יש חלק אחר חוץ מהנפש הטבעית, הנפש הבהמית. יש נפש אלוקית, שהיא לא יצרה, שהיא לא רק
רע מנעוריו, ולא רק רע ולא טוב בכלל, לשיא הטוב, ולא רק זה, אלא שהנפש האלוקית אפילו יותר חזקה מהנפש הבהמית. זה חלק אלוקה ממעל ממש. זה חלק אלוקה ממעל ממש. אז מה יש בכלל לדבר? הרי יש בתוכך שניים שיש ביניהם מלחמה עולמית, וכל אחד רוצה לכבוש את העיר קטנה, הוא הגוף, אבל נכון שיצר הרע הוא רע מנעוריו, אבל צריכים לקחת את היצר הרע רע מנעוריו, ולעשות ממנו סולם, שהטוב יטפס על הרע, ועל ידי זה יעלה למעלה. לא אין ברירה, יש ברירה. ולבד שבעצמו הוא רע, הנפש הבהמית יצר לב האדם רע מנעוריו, ולבד שבעצם הוא רע, העצם שלו הוא רע, הנה עיקר חיותו כל חצון תנוגו ונחת רוח שלו להיות בטל מכל עול מלכות שמיים. אז קודם כל, זה להיות בטל, להסיר ממנו עול מלכות שמיים, ואז מה קורה? לעשות רק מה שליבו חפץ, בלתי מעצור ומונע כלל. זאת אומרת, חוזר בשאלה. פתאום אין לו שאלות. ושזהו בהפקר הנחל, נוח לו בהפקרות. זה בדיוק מה שהוא רוצה, למה הוא חוזר בשאלה? כי נוח לו בהפקרות, אפשר. כשאדם חוזר בשאלה, אז אין דין ואין דיין, ככה אומר לו הנפש הבהמית, ואז אני יכול לעשות את כל התאוות שבעולם, ואין מי שיגיד לי מה לעשות. אני אדם ליברלי. עד שמגיע מה? עד שמגיע לסתירה על הפרצוף, ואז פתאום מתחילים לפתור את זה. האם עד כאן כולם מבינים את זה? בירוש נחלה להתמשך אחר עצמו, בבחינת הפקר לכל הרהורים רעים וחטאים שיעלה בליבו, ימשיך עצמו לזה, ומקור זה אינו רק פריקת עול לבד, פריקת עול מלכות שמיים לבד. וכידוע דפריקת עול מקור כל תעברה. איך מתחילה התעברה? כל תעברה, אם זה לאוכל, אם זה לעניינים של צניות, אם זה לעניינים של גניבה, של שקר, של גאווה, של לדבר לשון הרע, כל תאווה רעה מתחילה במה? כל תאווה רעה מתחילה בפריקת עול מלכות שמיים כל היום. כל הכבוד. היום אתם מצטיינים. זה אמיתי? בעזרת השם השיעור שלנו הולך לזכותם. כל אחד מאיתנו יקבל על עצמו משהו קטן, לא לפרוק בו על מלכות שמיים. מה שאתם רוצים, כל אחד משהו מכיר את עצמו. כל אחד משהו מכיר את עצמו.
כן, לא לכעוס, לא לדבר לשון הרע, לא להסתכל במה שאסור. לצערנו היום לכל אחד יש מה שנקרא סמארטפון, ואז מסתכלים בכל מיני מקומות שאסור, אשריכם ישראל. להסתכל במקומות שאסור להסתכל, יכול להיות כל דבר, כל תאווה שכל אחד מכיר, יכול להיות כל תאווה שאדם מכיר את עצמו שבזה הוא נכשל. אז אתם יודעים, אחד הלך לתחנה מרכזית, הישנה בתל אביב, זוכרים אותה את התחנה המרכזית הישנה בתל אביב? והוא שואל את המוכר, של הפלאפל שם, תגיד, זה כשר פה? אז הוא אומר לו, מה, אתה לא רואה את התמונה של הבבא סאלי על הקיר? הוא אומר לו, כן, אם הבבא סאלי היה נותן לי והתמונה שלך על הקיר הייתי אוכל, אבל הפוך וצריך כשרות. פעם, זה סיפור אמיתי, לפני מעל כמעט 40 שנה, כמעט 40 שנה, לקחתי את התלמידים שלי, הייתי מלמד ילדים שהם לא שומרי תורה ומצוות עדיין, שניים מהם אסור היה להם אפילו להכניס תפילין הביתה, ואחד מהם היום הוא רב גדול שהקים כנסת למאות אנשים, והוא מחזיר אנשים בתשובה. אז לקחתי אותם לרחוב בירושלים, ומצד שני היה מכרו בשר. זאת אומרת, אתם יודעים, שוארמה וכל מה שעשית שהם מוכרים בחנויות של הבשר, ועמדנו מהצד הזה של הכביש, ומצד שני זה החנות. אמרתי להם, תקראו לי מה כתוב בשלט של הבשר, אז אמרו לי, כתוב בשר כשר, ואז עברנו את הכביש, ואמר להם, תסתכלו על השלט, ועכשיו תקראו מה כתוב בשלט, באותו שלט שהסתכלנו מצד שני. אז היה כתוב בשר, ובקטן בשר. מעבר לכביש, מרחוק, כתוב בשר בגדול, ובקטן הם ראו כשר. וכשהתקרבו, ראו שכן לא כתוב כשר, כתוב בשר. הצ'ופצ'יק שמאחורי הבית, בגלל שזה היה קטן, מרחוק לא ראו אותו. הבנו? בשר, בשר. כן, הבית במקום חף. הצ'ופצ'יק הקטן מאחורי החף, בבית זה לא היה, כי זה היה, זאת אומרת, היה בשר ולא חף, זה היה בית ולא חף. כמו שכתוב לאל שזה, או מה שכתוב, הבלים מדרך פשעם, מה זאת אומרת, למה הם מבילים? למה הם מבילים? אביל זה טיפש. אבילים מדרך פשעם, הפירוש, שהם פרקו על מלכות שמיים, מקור כל תעברה. אז הם אבילים, למה? כי הם בחרו בדרך פשעם, הם בחרו בדרך של לפשוע. שזהו פריקת עול, ואחר כך מעוונותיהם יטענו, שזהו כמתמיד, אם לא היה הביא להסיר מנו עול מלכות שמיים,
לא היה בא לעבון, להיות צריך להתענות, זאת אומרת, אחר כך הוא עושה תשובה. זה מה שהוא יגיד לנו עוד מעט, עוד כמה שורות, שרשעים מלאים חרטות. זאת אומרת, עושה תשובה, עושה פשע, עושה תשובה, ואחרי זה חוזר עוד פעם, עושה פשע ועוד פעם. ואף על פי שבשעת התפילה ודאי לבבו הטבעי, גם הוא נכנע לעבודה אלוקית, זה בתנאי שמה? שהוא מתפלל. אבל אם הוא עושה תחרות, אבל אם הוא עושה תחרות, מי מסיים ראשון, אז זה לא נקרא בדיוק תפילה. ובתפילה, כמו שכתוב, בכל בבך בשני צריך, ואיך היצר הרע יאהוב אלא שנתפעל גם הוא ועובד אלוקים באמת. מתי? מתי שהתפילה היא תפילה. מתי שהתפילה היא תפילה, זה יכול להשפיע על הנפש הבאמת גם לאהוב את השם ידברה. אבל זה לא מצד עצמו, זה מצד ההתפעלות של הנפש האלוקית. רק שאין זה מצד טבעו העצמי, שאין לו רצון וחשק בזה כלל. הנפש באמת רוצה תעבוד, היא לא מעניין אותה תפילות. אבל כשהתפילה מצד הנפש האלוקית היא כמו שצריך, אז הוא מושפע מזה. כנל בעבד גשמי לאדון שכל עבודתו בעל כורחו, הוא לא רוצה לעבוד, נוח לו בהפקרה. למה הוא עובד? רק מצד אמת האדון. גם כאן מצד אמה אלוקית, שהוא בחינת תארה דנפש האלוקית באמה, על בחינת יחידה שבנפש הטבעית. אז פה יש דווקא משהו בלי עונש, זה דווקא יפה מאוד. מה בלי עונש מטיל אמה על היחידה שבנפש הטבעית? תחשבו טוב ותגידו לי, או שסתכלו בכחול. מה מטיל אמה על הנפש הבהמית, על היחידה שבנפש הטבעית, עד שהוא מתנהג יפה. כל הכבוד, הערה של הנפש האלוקית יכולה לעורר אמה, יראה על היחידה שבנפש הטבעית, לבד שזהו מה שכתוב ביקה איש את עבדו בשבט. מהו השבט הזה? שבט הזה שווה הערה, יכול להיות גם מירור תשובה. ולדעיינו בחינת מקיף, זאת אומרת זה אור כזה גדול, זה יכול להיות אור כזה גדול שזה גורם לו אימה בלי לקבל איזה בומבה בחיים שקרה לו משהו חלילה, לא על אף אחד בישראל, בילדים או ברפואה או בזה. אמן. של כולנו היה. אז הערה הזאת מעוררת אימה בנפש הבאמית, ולבאר את זה עוד יותר, שכאשר הנפש האלוקית מהירה על בחינת יחידה שבנפש הטבעית, אז הוא יכול פתאום נופל עליו איזה פחד, ולא קרה לו כלום. הוא לא חול, השתבח שמו לעד, הוא לא חולה, הוא לא קרה כלום, השתבח שמו לילדים, והוא לא איבד פרנוסה, פשוט נופלת עליו אימה. מאיפה האימה הזאת? האימה הזאת היא מהערה שבנפש האלוקית. האם עד כאן כולם מבין? הוא אופש. זה מה שיהיה כתוב עכשיו, תסתכלו. אז ההערה הזאת היא בבחינת מקיף, אז הוא בכלל לא יודע מאיפה זה בא לו, פתאום האימה הזאת. מה שמתעורר האדם באימה פתאום נפל
פתאום בליבו הקשה הרהורי תשובה בהתעוררות פחד אלוקי ממש, שיראה לנפשו שלא יידח בשאול תחתית, שאול זה גיהנום, והתגרש מאור פני מלך הולה. זה יכול לקרות אפילו תוך כדי שינה, כשאדם פתאום מתעורר באיזה פחד. קורה או לא קורה? לא קרה לך שום דבר, רק התעוררת בפחד. קורה או לא קורה? אז מה זה? אז מה זה? זה הערה מהנפש האלוקית במקיף אל הנפש הטבעית מוררת בהמה. ואז מה הוא עושה? הוא עושה תשובה. אבל הוא לא הכין את ליבו להתעוררות הזאת. זה נופל עליו משמיים. מדרך הנשמה האלוקית. זהו, מבלי שהכין בליבו התעוררות פחד אלוקי זה, רק שבא לו בלב מלמעלה בחינת אלם, על אור חיי נפשו הטבעית. וזהו נקרא שבט, בחינת הקעת אור המקיף, כמו אמת הקעת שבט האדון בעבד גשמי. ואז מה זה גורם לו? ואז מה זה גורם לו? גורם לו פחד, ואז הפחד הזה גורם לו ביטול, גורם לו להכנעת הלב, לב נשבר ונדקה, אלוקים לא תבזה, והוא הסיבה להכנעת הלב הטבעי. ואז מה צריך לעשות? להתפלל כמו שצריך. והוא הסיבה להכנעת לב הטבעי בתפילה, לעבוד עבודת האלוקים, גם בשכל ומידות. שכל, איזה ספירות זה? שכל, איזה ספירות זה? יפה, חבד. היום אתם מצטיינים, ממש כל הכבוד. נהייתם המצטיינים של כל הבית ספר. לא רק של הכיתה, של כל הבית ספר. ומידות איזה ספירות זה? הוא חשב. ומידות? יפה, אהבה ויראה, חסד גבורת ישראל. ומידות שבה שהרי ישכיל במוחו הגשמי בהשכלה האלוקית, ביחודה אלאה ויחודה תתה. טוב, זה כבר, למדנו על זה הרבה. ייחודה אלאה וייחודת התאה. ייחודה אלאה זה שהקדוש ברוך הוא יש ואנחנו עין. מובן שזה הרבה יותר מזה, רק בקיצור. וייחודת התאה זה שאנחנו יש מעין. ויכנס בליבו הגשמי להתפעל גם הוא. זאת אומרת, הנפש הבאמת זה עבד כנעני, הוא לא רוצה להתפעל, הוא לא רוצה להתפלל, הוא רוצה, נוח לו בהפקרה, הוא רוצה הפקרות, אבל עבודת השם של הנשמה האלוקית מהירה בו. ואז נכנס בליבו, זה בעל כורחו. האם עד כאן כולם הבינו? אז אם ככה אנחנו מגיעים למה שאמרתם קודם, קודם כתבתם, אפילו כתבתם, אין ברירה. אז לפי מה שלומדים פה, יש ברירה או אין ברירה? זוכרים לפני כמעט שעה שכתבתם אין ברירה? אז יש ברירה? יש ברירה, כי הנשמה האלוקית מאירה לנפש הבהמית, לנפש הטבעית, ומוליכה אותו. נכון, כל הכבוד.
וייכנס בליבו הגשמי להתפעל גם הוא. אנחנו עוד 8 דקות מסיימים. אך אין זה רק בדרך עבודה שנעצמית. מה עכשיו פה אומר לנו? את הדבר הכי עיקרי. מה אומר לנו פה? הוא אומר לנו פה, יגעת ומצאת טעמים. זאת אומרת שצריך עבודה, ויש בהרבה עבודה. אך אין זה רק בדרך עבודה שנה עצמית כלל. זאת אומרת, חייבים המון המון עבודה. אבל מה הביא את ההתעוררות האימה, העיראה של הערה האלוקית בנפש הבאמית? כמו העבד שמצד האימה על כל פעמים, פנים יעבוד בתמימות בחיתו. זאת אומרת, צריך לעורר אותו, צריך לעורר אותו, אבל אחרי זה צריכים עבודה עצמית. האם עד כאן כולם הבינו? אז יעבוד בתמימות בכי טוב, צריך בכלי שכלו וליבו, שכלו חבד, ליבו חגתנאי, להשלים טוב העבודה שיהיה לרצון לפני האדון. למה עובדים? כדי לעשות נחת רוח לבורא, ובמילים אחרות, כי השם ציווה, ובמילים אחרות, לעשות לו דירה בתחתונים. כולי, אבל עצם הנפש הטבעית כל היום להיפוך. וכל זה, למרות שהנפש הטבעית, אמן, כל זה שהנפש הטבעית היא רוצה ההפך. היא רוצה עולם הזה, היא רוצה תאוות. ברוך השם. אלא ששבט והרת המקיף יכריח אותו גם כל היום להיות צור מרע בפועל ממס ולעשות טוב. זאת אומרת, הרת המקיף לנפש האלוקית תעזור לו להכריח אותו את הנפש הטבעית לעבוד את השם כמו שצריך. ולא מצד עצמו כלל וכלל, זה לא מהנפש הטבעית, זה רק מהנפש האלוקית כולה ודל. עד כאן להיום, כי פה זה יהיה הסבר על כל מה שדיברנו, כמו שאמרתם, מתוק מדבש ו... מתוק מדבש ו... נופת צופי. כל הכבוד לכם, אשריכם, היום היה ממש, הסתיימתם, כל הכבוד. אשריכם, אשריכם, אשריכם ישראל. לא, אתם יודעים למה אני גומר בשעה הזאת, כי השעון שלי בחדר לא הזזתי אותו. השעונים האחרים, הם בפלאפון השעון זז אחורה, אבל פה השעון לא זז. אז אני עדיין ממשיך לתת את השיעור, בעזרת השם אשריכם, לפי השעון הישר. טוב, ויהי רצון לפני אבינו מלכנו שבשמיים, שישלח לנו משיח צדקנו ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד ממש עכשיו, וייתן לכל אחד ואחד מבניו האהובים, בנה, חיה ומזונה רוויחה, וכולם רוויחה, בגשמיות וברוכניות גם יחד, וקדוש ברוך הוא יקיים את מה שהוא כתב לנו בתורה, מגיד דבריו ליעקב חוקיו ומשפטיו לישראל, והוא יקיים מצוות
פדיון שבויים, שיכול לעשות את זה יותר טוב מכולם, ויחזיר לנו את כל השבויים והחטופים, בריאים ושלמים בנפשם, גופם וממונם לביתם, ברגע זה, תכף ומיד ממש. וכל הפצועים יבריאו לא על ידי המלאך רפאל, אלא בידי הקדוש ברוך הוא. אני השם ולא על ידי מלאך. וכל החיילים יחזרו בריאים ושלמים לביתם. והקדוש ברוך הוא לא צריך אותנו, הוא לא צריך את צהל. הקדוש ברוך הוא יכול למחות את זכר המלאם מתחת השמיים, ולא להשאיר ממנו זכר, ולגאול אותנו בגאולה השלמה על ידי משיח תתקנו, הרבה בראשנו, ויוליכנו קוממיות לארצנו, לבית המקדש השלישי, תכף ומיד, ממש עכשיו, לכל מי שאין, כל מי שלא נשוי, שהקדוש ברוך הוא יחתן אותו, וכל מי שאין לו ילדים, שייתן לו ילדים, כל מי שיש לו ילדים, ייתן לו נחת חסידים מהילדים, כל הילדים יעשו כיבוד אב ואם, ולכולם יהיה שלום בית מושלם, יהיה לכם כזה שלום בית, שיהיה לכם ממש שיעמום בבית, מרוב שלום בית, ויהיה לכם שמחה של מצווה בתארתה, ושתזכו לרקוד מתוך בריאות איתנה, בריחות ימים ושנים טובות, בחתונה של הנינים שלכם, בלי טיטולים, בלי כיסאות גלגלים ובלי פיליפינים. ותעלו מעלה מעלה, והקדוש ברוך הוא יגיד על כל אחד ואחד מעם ישראל, נחת רוח לפניי שאמרתי ונעשה רצוני. והוא יגיד על כל אחד ואחד מאיתנו, הוא יתברך, יגיד על כל אחד ואחד מאיתנו, כמצוות, כמצוות רצונך. אמן, אמן, אמן. כולם יהיו בריאים, ואם מישהו צריך ללכת לרופא, זה רק בשביל לשאול את הרופא מה שלומו ומה שלומנו. כל טוב סלע, אך טוב וחסד, כל ימי חייך. ניצחון מוחלט במלחמה.